הערב התכנסנו כדי לשמוע על שאלות שקשורות לקשר בין מגדר לבין טכנולוגיה. ובעצם כשחשבתי על זה ככה, אתמול חשבתי מה אני הולכת להגיד היום, אז חשבתי הרבה על העניין שכל פעם אנחנו, יש טכנולוגיה חדשה ואנחנו חושבים שהיא תשנה את העולם. ובערך לפני 100 שנה נכנסו טכנולוגיות ביתיות, בדקתי, שואב אבק, מכונת כביסה ומקרר ב-1913, 16 ו-18. ויש אנשים שטוענים שהמכונת כביסה היא הגורם העיקרי שעזר לנשים לצאת מחוץ לבית ולהשתלב בשוק העבודה. מי פה מאמינה בזה? כי אוקיי, אז נכנסו טכנולוגיות חדשות ואולי הם תרמו לשחרור הנשים, אבל עדיין אנחנו ב-2018 ורוב הנשים עובדות, ובכל זאת בבית הן עובדות יותר מהגברים. אז בעצם אנחנו לא צריכים לעשות כביסה ביד, אבל אנחנו עדיין צריכים להתעסק בטכנולוגיות אחרות, להוציא כלים מהמדיח בכל הזמן שהתפנה לנו מזה שאנחנו לא מחפשות ביד. אז אני חושבת שהשאלה שאנחנו ניסינו לשאול כאן היום בהרצאות שהזמנו, זה האם הטכנולוגיה יכולה לשנות סדרי עולם, האם היא משפיעה על העולם שלנו, או שאנחנו משכפלים את יחסי הכוח שיש בחברה גם באמצעים הטכנולוגיים במדיה החברתית. ועל זה אנחנו נשמע פה, אנחנו נשמע גם על האפשרות שההתקדמות הטכנולוגית משפיעה על צמצום פערים או על הרחבתם, וגם על הדרך שבה הפערים מגדריים בחברה משתקפים או משפיעים על העולם הטכנולוגי. יום העיון הזה נערך ביוזמה של המרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה, וזה הזמן להודות לדוקטור שיר אתגר. אחד כפיים. שיר הגנה אותו גם בהתלהבות וגם ביעילות, והיה נעים מאוד לעבוד איתך על זה. תודה שיר. אני מודה לכולכם שבאתם, ואני מקווה שתיהנו מההרצאות שנשמע הערב.